אבל לי סיפור חיים קשה. באתי מלמעלה, בוא לא נתבלבל, מהיום שנולדתי רגיל הכל לקבל. המחסור היחידי שהיה לי בילדות זה בסידן, ומותר לי להיות לוז, רגיל היה דפים, יש נדלן, וביידישפיל אני כמו מלך מסתובב, חלק בוסות לסקנות, שובר להן את הלב כי אני בן זונה קשוח, מלך השכונה עושה איקסים על הקיר עד שתבוא הירושה במקום כף לבנים, קיבלתי כפית זהב לבלת, שמנת שמנמן שאף פעם לא מרוצה כי ההורים הם ספונסר, ואני שחקן ספסל, מקבל כסף ולא מייצג בכלל, רוצים שעשה תואר, הם לא מבינים, יש לי אחד, אני אמסי פינוגי, השם פרטי לדיו. קשה שרק בלכה, וואי זה כמעט גם אותו אני מוציא, האתגר הכי גדול שלי היה בינג' בו ויהודי. קשה שרק בלכם, גם אותו אני מוציא, האתגר הכי גדול שלי היה בינג' בו ויהודי. מביא ביד עם קרם פטיסייר, אם לא, לא גומר, מנגב עם הגבונים, לאוכל עצמות בדגים אני לובש, רק מצטונים, פור מצטונים, לא שותה מהברז, אוכל רק לחם ארס, עופר את הכסף במעלית, לא סוגר את הדלת, נולדתי במונית. מעולם לא תדלקתי בשירות עצמי, שלא נדבר על פאנצ'ר, זה לא בשבילי. אבא, תזמין שגריר. נו, אני לא יכול לדבר עכשיו, אני באמצע שיר. בחיים לא החלפתי מצעים כי לא ציפו. נוסע על ברד ביום כיפור, קנו לי מק כדי לכתוב בוורד, עשו לי ברית מילה בדיסני וורד, כי ההורים הם ספונסר, ואני שחקן ספסל, קבל כסף ולא מייצג בכלל, רוצים שעשה תואר, הם לא מבינים, יש לי אחד, אני MC פינוגי, השם פרטי, טו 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 טו. קשה שם בלחם, גם אותו אני מוציא, האתגר הכי גדול שלי היה בינץ' ב-VOD. קשה שרק בלחם, גם אותו אני מוציא, האתגר הכי גדול שלי היה בינץ' ב-VOD. האמת שזה כיף להיות הבן של ארנק עצמון, הכסף שלי לבזבוזים זה תמלוגים מאסקימו לימון. כשאתם ראיתם ציצי, אני ראיתי דירה להשקעה ברחוב ארבע, קומה שנייה, בלי חנייה, אבל חוסמים את השכן והוא מתקשר אם הוא רוצה להזיז, זה לא כזאת בעיה. קשה שרק בלחם, גם אותו אני מוציא, האתגר הכי גדול שלי היה ביץ' ובדדה. קשה שרק בלחם, גם אותו אני מוציא, האתגר הכי גדול שלי היה ביץ' בביודי. קשה שרק בלחם, גם אותו אני מוציא, האתגר הכי גדול שלי היה ביץ' במדפקודי. תודה רבה לאלעד! היה לי כיף להיות איתכם! כיף להיות איתך אלעד! בוא תראה מה! אלעד תסתכל, כל המופע הזה צילמו אותך, 8 מצלמות, אתה רואה פה, ושם, יש עוד מצלמות בכל כיוון! היה לי כיף לארח אותך בתוכנית שלי! מה? אתה זכית מתוך 8 מיליון יהודים, שמלאך יתארח אצלך! יעיץ לך עצות! מה? רגע, שנייה, שקט! תודה רבה, תנו לו מחיאות כפיים, רבותיי! תגיד, אתה מסתלבט? לא, איזה מסתלבט, אלעד? אני יודע שעכשיו אתה קצת מבולבל, אבל כשאתה תתעורר, אתה תבין שאתה עברת טיפול וטיפים שעבדנו להם קשה מאוד בשמיים לפצח אותך, אבל בסוף הצלחנו, ואני מקווה מאוד, אלעד, שאתה תשתמש בדברים שנתנו לך, בעצות שנתנו לך, תעשה לי טובה, תפתח הופעה. אני מת לראות אותך מופיע. להתראות, אני חייב לעוף. זה כנפיים אמיתיים? לא, זה הכל, זה מהכל בדולר, אבל באמת יש לי כנפיים. פשוט רציתי... אין איזה צורה. אני חייב לעוף. אני באמת מלאך. אני יודע שאתה לא מאמין, אבל אני מלאך. ביי.